לוד, למעלה מ5,000 שנות היסטוריה. ב10 השנים הקרובות הרף עין במונחים של העיר תשתנה לוד בצורה שטרם חוותה בכל שנות קיומה. העיר לוד נמצאת בפני תפנית אדירה, חתימה על הסכם פיתוח אסטרטגי עם ממשלת ישראל. ההסכם הזה לא רק יבטיח את עתידה של העיר כיעד מגורים מועדף, אלא גם ייצר אלפי מקומות עבודה חדשים וישפר ללא הכר את תשתיות התחבורה. הוא גם זה שיביא לפיתוח מרכזי מסחר, תרבות ובילוי חדשים, ויקדם משמעותית את ההתחדשות העירונית בשכונות הוותיקות והאהובות. אז קחו רגע של נחת והצטרפו אלינו למסע בזמן, בו נראה את העיר לוד עשור אחד קדימה. לוד של אחרי יישום ההסכם, לוד בעתיד, המאוד לא רחוק. בשנים הקרובות עתידה לוד להוסיף קרוב ל-20,000 יחידות דיור, כמעט להכפיל את מספר תושביה ולהפוך לאחת הערים הגדולות והמרכזיות בישראל. המקום הזה, עיניכן הרואות, הוא בין היפים בארץ. כאן, לא רחוק מהיישוב בן שמן, במזרחה של העיר, עומדת לקום אחת מהשכונות היפות והמרשימות ביותר בישראל. השכונה שעתידה לקום כאן תכלול כ3,000 יחידות דיור, מוסדות חינוך, מרכזים קהילתיים ומרכזי בילוי ופנאי. אז בואו איתנו לראות מקרוב כיצד תראה השכונה שכולם עוד ידברו עליה. אנחנו נמצאים במערב העיר, בשטח מושב ניר צבי שסופח בקרוב לשטח העיר לוד. במרחב הגדול והבראשיתי שלפניכם עתידה לקום שכונה מרשימה, מתוכננת היטב, רחבת היקף שתכלול כ11,000 יחידות דיור. השכונה החדשה תתחבר מיד עם השלמתה לשכונת גני אביב היוקרתית, שעומדת אף היא בפני שינוי משמעותי, עם השלמת פיתוח שלב ב' שיכלול כ400 יחידות דיור בשיטת בני ביתך ובבנייה רוויה. השכונות החדשות בן שמן וניר צבי יציעו איכות חיים ברמה אחרת, הכוללת קרבה לאמצעי תחבורה מתקדמים ונגישים, בשילוב מגורים המציעים את כל היתרונות של חיים עירוניים מתקדמים, ביחד עם אווירה פסטורלית וירוקה של יישוב כפרי. 20,000 יחידות הדיור שעומדות להיבנות ברחבי העיר ממוקמות בלב אזור הביקוש, ועתידות לעמוד בסטנדרט מגורים גבוה במיוחד. ובדיוק מהסיבה הזו עומדת העיר לוד להפוך לאחת מבין הערים המבוקשות ביותר למגורים בארץ, שתספק רמת דיור גבוהה, איכותית, במחיר שפוי ובר השגה. מאות יחידות דיור כבר שווקו בימים אלו לזוגות צעירים במסגרת תוכנית מחיר למשתכן, ועוד אלפי יחידות דיור נוספות יצטרפו אליהן במסגרת ההסכם. אחת הבשורות החשובות והגדולות ביותר שמביא איתו ההסכם לעיר היא ללא ספק הכוונה לפתח את המרחב העירוני בשכונות הוותיקות. במסגרת ההסכם תתרחש התחדשות עירונית במספר שכונות ותיקות שיוסיפו עוד 3,000 יחידות דיור ומתחמי בינוי-פינוי בכל העיר. לצד זאת ישודרגו ללא הכר התשתיות העירוניות באותן שכונות, כך שיאפשרו את הפיכתן לשכונות מודרניות, נעימות ומתקדמות, כיאה לתכנוני מרחב עירוני במאה ה-21. וזה עוד לא הכל. ההסכם יביא גם לבניית פארק תעשייה ולצידו אזורי תעסוקה ומסחר חדשים ושוקקים. כל אלה בלי כל ספק יוסיפו לעיר עוד אלפי מקומות עבודה ויהפכו אותה לעוגן כלכלי חזק ומרכזי גם לתושבי העיר וגם לתושבי היישובים הסמוכים והרחוקים מלוד.
גדולה ומתפתחת זקוקה לתשתיות תחבורה מתקדמות שיחברו בין כל חלקי העיר ויאפשרו נגישות מרבית ונוחה ממנה ואליה. ובדיוק מהסיבה הזו גם מערכות התחבורה והכבישים שחוצים וסובבים את לוד עומדים בפני שדרוג אדיר. במסגרת ההסכם מתוכננים להיסלל כבישים עירוניים, מחלפים, הוספת תחנות רכבת שהבולטות שבהן היא זו שתיבנה במקום התחנה המנדטורית הישנה, וכן זו שתקום באזור התעשייה הצפוני. כמו כן, ייסללו כבישים היקפיים ללוד, בהם כביש 200 שיהווה עורק תחבורה מרכזי, שיחבר בגישה מהירה את כביש 44 לכביש 1 ולכביש 40 בחלקה הצפוני של העיר. לצד כל אלה ייבנו מספר הפרדות מפלסיות באזור התעשייה הצפוני ובשכונת גני אביב, שיאפשרו זרימת תנועה עירונית מהירה ובטוחה בתוך העיר. רשת שבילי אופניים, ריאות ירוקות ופארקים שכונתיים, כל אלה הם רק חלק קטן ממתיחת הפנים הגדולה שעומדת לעבור על העיר לוד. יחד איתה ישוקמו גם תשתיות מרכז העיר, השכונות הערביות והעיר העתיקה, ויהפכו את לוד לעיר יפה, אטרקטיבית ומזמינה ליהנות. העיר העתיקה המפורסמת של לוד, גם היא עומדת בפני שדרוג משמעותי, כך שתהפוך למרכז עירוני תוסס וצעיר, לא פחות מלוד החדשה. אין זה מפתיע כי מרבית אתרי התיירות המרכזיים בלוד ממוקמים כאן, בתחומי העיר העתיקה. ממצאים ארכיאולוגיים רבים מספרים על עבר היסטורי עשיר של למעלה מ-5,000 שנים. השקעה באזורים הללו תוביל לענף תיירות חזק ומפותח לטובת העיר ולישראל כולה. כדי לממש שינוי דרמטי שכזה היה צורך בהיערכות תכנונית רחבת היקף. וכאן בדיוק נכנסה לתמונה הנהגת העיר בראשותו של עורך הדין יאיר רביבו. עיר במרכז הארץ נהנית לוד בשנים האחרונות מפריחה חסרת תקדים ומתנופה אדירה. יחד עם ממשלת ישראל, אנו עומדים היום בפני מהפכה גדולה ומשמעותית בדמות תוכנית פיתוח אסטרטגית שתהפוך את לוד לאחת הערים הגדולות והמבוקשות ביותר למגורים בלב אזור הביקוש של ישראל. המסנו על המדינה את כל החלומות שלנו. אנחנו מביטים קדימה ללוד החדשה, אבל מחוברים גם לעבר ההיסטוריה המפואר של העיר שלנו. לוד 2025 תהיה בעזרת השם עיר חדישה, ירוקה ומודרנית עם נגישות תחבורתית מעולה. אני מזמין את כולם להצטרף למהפכה, ואתם חייבים להודות, זה נשמע לוד מאוד.